בעבודה, בלימודים, ואפילו בדברים הכי קטנים ביום-יום. כמו פיהוק ושאלות. אוקיי? כמו פיהוק ושאלות. יפה. אבל איך זה ישפיע עלינו, בני הנוער בישראל? אוקיי, אז זה אנחנו הולכים עכשיו לדבר על הבמה. רגע, שנייה. טוב, זה נגמר. רגע, אבל אני רק רוצה לבדוק עוד משהו. כן. תגיד לי, צ'אט, מה אתה יודע על דילן דרור? זה הזמן לזה. יוטיובר, שחקן, זמר, מנחה ורופא. מה? אוקיי. מזל טוב על התואר, על הדוקטורט. כן, חוסכים פה על ה-Chat GPT. לגמרי. כן. טוב, אז ה-Chat GPT כמעט עשה את זה טוב יותר מאיתנו, כמעט. רק אבל כמעט. הוא עשה את זה בחינם. נכון, זה כבר טוב. עכשיו, אני מתכבדת מאוד להזמין את אריאן טופול. וואו! וואו! אתה צריך אותנו? לא, שלום, שלום לכולם. לפני שאני מתחיל רציתי לשאול אתכם, מה משותף לרופאים שמאבחנים מחלות נדירות מהר יותר מבעבר, מכוניות שנוסעות בלי נהג ומגיעות ליעד בבטחה, ואתרי קניות שיודעים בדיוק מה אתם רוצים לקנות עוד לפני שחשבתם על זה בעצמכם? המחנה המשותף לכולם הוא כמובן AI, בינה מלאכותית. היא כאן והיא כבר משנה את העולם. אבל רגע, בואו נעשה את זה יותר כיף. הכנתי לכם משחק קצר עם AI, זה מה שאני עושה. מי שעוקב אחרי ברשתות כבר מכיר, על המסך יוקרנו 3 תמונות שיצרתי. מאחורי כל תמונה מסתתר אדם מפורסם. מוכנים לפתור? איש עסקים ישראלי. איש עסקים ישראלי, יש פה לביבה בצורת לב. התשובה היא, לב לבייב, זו תשובה נכונה, כל הכבוד לכם. איש עסקים ישראלי. אוקיי, יש לנו כאן שחקן אמריקאי. יש לנו כאן אבא ובן, והבן נותן ליקוק לאף של אבא שלו. יש לנו פה לק, יש לנו פה אף, יש לנו פה לק ויש לנו פה אף. יש לנו פה אף ולק. בן אפלק, זו תשובה נכונה, כל הכבוד. אוקיי, יש לנו כאן זמר ישראלי. אבטר זה נכון? אבטר מה? אבטר שהוא בנאי. התשובה זה אביתר בנאי, כל הכבוד לכם, אלופים. זה מדהים, נכון? אגב, התמונות האלה הן רק הדגמה קטנה למה שבינה מלאכותית יכולה לעשות. כן, זה כל התמונות האלה אני יצרתי ב-AI. כן, הכל AI. AI משפיעה על הבריאות, תחבורה, מסחר ואפילו על הדרך שבה תראה הקריירה שלכם בעתיד. כדי להבין לעומק איך הכלי הזה הולך לשנות את החיים שלנו ובעיקר את העתיד שלכם, הזמנתי לכאן מומחה אמיתי, איציק רייך, סגן נשיא לטכנולוגיות, חברת דל טכנולוגיז. נעים מאוד. איציק, אתה בדיוק הבן אדם לשאול אותו על הבינה המלאכותית. בוא נתחיל מהבסיס. איך היית מסביר לבני הנוער כאן מה זה בעצם AI? אני חושב שהייתי מתחיל בזה ש-AI זה כמו מחשב שחושב ולומד דברים מסוימים שאנחנו מלמדים אותו, עם דגש של המילה ללמד, כי הוא לא לומד בזכות עצמו מאפס, והוא יוכל לעשות הרבה מאוד דברים עבורנו, שזה השינוי הגדול בבינה מלאכותית בשנים האחרונות. בינה מלאכותית יוצרת, לא רק יודעת לתת תשובות. מצד שני, הוא מתקשה בדברים שאנחנו בני אדם מצטיינים בהם, לפחות חלקנו, כמו רגשות ואינטליגנציה רגשית ודברים כאלה. אני הראיתי למשל דוגמה לאיך אני משתמש ב-AI, אבל אלו עוד דוגמאות יש לך, למשל, השפעה של בינה מלאכותית בעוד תחומים, תחבורה, חינוך, רפואה. כן, אז בוא נתחיל אפילו בדברים הבסיסיים כמו בידור, יוטיוב. כשאתה מתחיל לצרוך סרטונים ביוטיוב או בטיקטוק, המערכת האלגוריתם, כמו שקוראים לזה, לומדת את מה שהולך לקרות ומציעה לך תכנים דומים. רפואה כמובן היכולת לזהות מחלות בשלב מאוד מאוד מוקדם, על סמך שוב, לימוד קיים, וכמובן נהיגה, התחום שאני מאוד אוהב באופן אישי, נהיגה אוטונומית, שיכולה פשוט לנווט את הרכב שלך. כשאתה הולך לישון, חוסך את הפקקים בבוקר בתל אביב. יפה. מה לדעתך השימוש הכי מעניין או מפתיע בטכנולוגיה הזו שאנשים לא מכירים? אני חושב שאחד השימושים שמעניינים, אולי לא מפתיע, זה דווקא תמיכה בכל מיני צרכים רגשיים. בינה מלאכותית יודעת לזהות דפוסים של התנהגויות שאנחנו מבצעים אותם ברשתות חברתיות, ולדעת לזהות מצוקה נפשית אצל בני אדם. אולי דבר שלא מכירים זה בינה מלאכותית גם יודעת לזהות איך חיות
יודעות לדבר ביניהם, ומי יודע, אולי מתישהו נדע להבין את שפת החיות. וואו, זה באמת שימוש מגניב ל-AI. זו טכנולוגיה מאוד מתקדמת, אבל היא גם מורכבת. מהם האתגרים הכי גדולים שאתם מתמודדים איתם כשאתם עובדים עם בינה מלאכותית? שאלה מעולה. אז נכון, דיברנו על לימוד, אז דמיין לעצמך מצב שבו אני מלמד אותך דברים לא נכונים, אז מה שאתה יודע הם דברים לא נכונים, כלומר אתה יכול לטעות ולתת תשובות שהן בעצמם מוטות ולאו דווקא נכונות. אתגרים אחרים כמובן של בינה מלאכותית היא כוח מחשוב. אין לנו מספיק חשמל בעולם לספק לבינה מלאכותית לתת את כל התשובות שאנחנו רוצים שהיא תיתן לה. זה דבר מאוד מאוד קשה שנצטרך לדעת להתמודד איתו, והוא יצרוך כמובן פתרונות יצירתיים. וכמובן שוב כל הנושא הרגשי שדיברנו עליו קודם. בינה מלאכותית לא יכולה להבין ציניות או סרקזם כמו שאנחנו מדברים כרגע בינינו, היא לא תבין את הקונטקסט של מה שמדובר. זה בהחלט משהו אנושי. אני למשל מתעסק עם AI כל יום, אני יוצר תמונות, ואנשים באמת מאוד נגנבים מזה, אבל אני גם שומע, במיוחד מהצעירים, על חשש שזה יחליף אנשים בעבודות שלהם. אז איך אתם מוודאים שהטכנולוגיה הזאת תישאר ככלי עזר ולא תחליף בני אדם? כן, אז קודם כל צריך להבין שהחשש הוא לגיטימי, כמו בכל מהפכה טכנולוגית שקרתה, ואני חוויתי כבר כמה כאלה בחיי הקצרים. כל פעם שמגיעה מהפכה טכנולוגית אנחנו חוששים שזהו, היא תייתר לחלוטין את הדור שבא קודם. ואתה יודע מה? חלקית זה גם נכון. חלקית זה גם נכון, אנחנו אבל לא צריכים לפחד מזה, אנחנו פשוט צריכים להבין, אוקיי, הנה הדברים שבינה מלאכותית יכולה לעשות בעבורי, והנה איך אני יכול להשלים את הבינה המלאכותית ולגרום לה לעבוד טוב יותר. בסוף צריך להבין שזה כמו סופרמן וקריפטונייט, אני לא יודע כמה חבר'ה כאן, אוטוטו יוצא סופרמן החדש, החידוש. צריך להבין שזה כוח על, אתה עדיין יכול להיות סופרמן, אבל יש לך כוח על, והבינה המלאכותית היא הכוח על שלך. במקרה שלך למשל ליצור תמונות, נכון, מטקסט, משהו שהיית אולי יכול לעשות קודם, אבל אם לא היית אומן, היה לך כנראה קושי בלצייר את התמונות, ובינה מלאכותית יכולה לעשות בעבורך. נכון מאוד, זה באמת כלי מדהים, ובאמת יש פה קהל מאוד צעיר בקהל. אילו כישורים היית ממליץ לבני נוער לפתח, אם הם רוצים לעסוק בעתיד בתחום הבינה המלאכותית? איזה עצה למשל היית נותן להם על הכנה לעולם בו AI תשמש תפקיד מרכזי? כן, שוב, שאלה מעולה, זה מאוד מאוד תלוי איזה בני נוער אתם. אם אתם בני נוער שאוהבים מתמטיקה או חשבון, או איך שלא קוראים לזה היום, מי כאן אוהב מתמטיקה? הנה, אתה רואה, יש כמה. ללכת על זה בכל הכוח, כלומר, ללכת ללמוד מתמטיקה ברמה גבוהה, אתם בסוף כנראה תעשו מיליונים בתור מבוגרים. מצד שני, לא כל בני המוח אוהבים חשבון, או אלגוריתמים, או מה שזה לא נקרא היום, וזה בסדר. תיקחו את הכישורים, למשל הפסיכולוגיים. דיברנו על זה קודם, שאינטליגנציה רגשית היא דבר מאוד מאוד מסובך לבינה מלאכותית. אתם תהיו האינטליגנציה הרגשית, למשל, שתפקח על מנגנון של בינה מלאכותית, שתדע להגיד שהתשובה שהוא נתן היא לא בהכרח נכונה, או הנה תשובה יותר נכונה שיכולה להתאים לו. והפן השלישי, בתור יוצרים, אני חושב שהיום כמעט כל מישהו שיש לו טיק טוק או אינסטה, או איך שזה לא נקרא היום, הוא סוג של יוצר, נכון? חד משמעית, בטח. בינה מלאכותית יכולה להפוך אתכם לאומנים בהקשר הזה. כלומר, לא משנה אם אתם אנשים הומניים או אנשים שאוהבים מדעי החיים, או חשבון או דברים כאלה, תמיד יש לכם משהו לפנות אליו, ופשוט תחזקו את התחום הזה, תתחילו לעשות שימוש בכלים. כן. אני לא יודע לצייר בית וזה הפך אותי לאומן, כן. אתה רואה? ציין. אם היית יכול ללמד בינה מלאכותית משהו חדש שלא קיים עדיין, מה זה היה? אני חושב שוב אינטליגנציה רגשית היא משהו שהייתי פונה אליו. קשה מאוד להבין סרקזם. אני אולי אתן דוגמה. יש סרט שיצא לפני 10 שנים בשם בין כוכבים, לא מסע בין כוכבים, בין כוכבים, של אחד הבמאים האהובים עליי, ועכשיו הוא יצא מקרינים אותו מחדש בבתי הקולנוע, ויש שם כמה סצנות שהרובוט של הבינה המלאכותית שנקרא טרס, הקפטן של החללית, הוא אומר לו, בוא תוריד או תעלה את רמת ההומור שלך ל8 או 9, והוא מתאים את עצמו לסצנה או לסביבה. הדברים של הבינה מלאכותית מאוד מאוד קשה איתה, וכשאנחנו בני אדם מדברים עם בן אדם כמוך או כל בן אדם אחר, אנחנו מצפים לאיזשהו סוג של הומור, בטח ובטח במנטליות שלנו כישראלים, ובטח כבני נוער. קשה לבינה המלאכותית להבין את הקונטקסט של הדברים שבהם נאמרו, והאם אתה סרקסטי או האם אתה מדבר ברצינות. אני חושב שאלה דברים שהייתי מאוד רוצה שהוא יבין. נכון, אבל הוא בהחלט משתפר ומשתפר בתחום הזה. לפני 10 שנים היה אינטרסטלר, כשראיתי את זה אמרתי, וואו,
איציק, לפני שמסיימים, תרצה למסור משהו אחרון לבני הנוער שכאן ולאלו שצופים בנו בבית. כן, אז שוב, הדבר הכי חשוב הוא לא לחשוש מבינה מלאכותית. זה עוד מהפך טכנולוגי, אולי בניגוד למהפכות אחרות הוא באמת ישנה את החיים של כל אחד מאיתנו, אבל בסוף זה עוד מהפכה טכנולוגית. לכם יש יכולת ליצור היום דברים שבעבר הלא רחוק, ב10 שנים האחרונות הייתם צריכים להיות עם חברות עם תקציבי ענק בשביל להצליח לעשות את מה שאתם רוצים, והיום הכוח הזה פשוט טמון באצבעות שלכם. לכו על זה בכל הכוח ותגשימו את החלומות. יפה מאוד. תודה רבה לאיציק רייך על הרעיון המרתק. ובהחלט, אל תפחדו לשאול, לנסות ולהיות חלק מהשינוי הזה. אנחנו לגמרי סקרנים לדעת איך תיראה הבינה המלאכותית בהמשך, ובכלל העולם הטכנולוגי עליו אתם, דור העתיד, תשפיעו. תודה רבה לכם, ותהנו מהמשך הכנס. תודה לכם, בהצלחה.